שמי פרופסור רזיאל, אני מנהל את בנק הזרע באחד מבתי החולים בארץ, ואני רופא בכיר באחת מיחידות להפריה חוץ גופית. את רוב טיפולי הפוריות ניתן לבצע בישראל עם שיעורי הצלחה מצוינים. תרומת ביצית ופונדקאות בנסיבות מסוימות לא ניתן לבצע בארץ, ולכן צריך להיעזר במרכזים בחו"ל. קייב נמצאת במרחק 3 שעות טיסה מישראל. השירות שם שונה מהשירות בישראל, הוא מתבסס על קליניקות פרטיות, ביוזמה אישית של רופאים מקומיים, תחת פיקוח של משרד הבריאות המקומי. ביקרתי שם לאחרונה, המרפאות שם מצוידות היטב, חדרי הניתוח, עם מיטב הציוד החדיש. הביולוגים במעבדה יודעים את עבודתם, ומעבדת ההפריות היא בעצם בסטנדרטים מערביים, עם ציוד דומה לזה שיש בישראל. הם גם מקפידים לשמור על החוק המקומי.